החלטתי. קודם כל אני רוצה גלידה. בסדר, מותק מלי, מה את עושה? מה קורה? אוי, סליחה, יצא לי גזים. זה תמיד קורה אחרי פנטה. מלא, את לא מתביישת? סליחה, לא התכוונתי, כל כך חזק טוב. אני צריכה להתחיל לבשל. מקלות גלידה, יש לי רעיון. נשים אותם לבקבוק פנטה, עכשיו נשים את הבקבוק למקפיא. נכין גלידה מסודה. מגניב. אצטרך מכונת גלידה. יוצקים פנימה שמנת מתוקה, מוסיפים תותים קפואים, מגורדים, מכסים ומפעילים. כן, ממשיך את התהליך. מחכים שהמכונה תעשה את העבודה. נראה שזה מוכן להעברה לשקית זילוף. נזליף את הגלידה תות לתוך קערת גלידה מיוחדת כדי שהטעם בעצמי. תענוג. אני אוהב את זה. צריך להוסיף ממתקים, למשל סוכריות ורודות. ככה, קצת צבעוניות וירקות. וקמצוץ צהובות. העיקר לא להגזים. וואו, איזה יופי, גם אני רוצה סוכריות. אני לוקחת. לאן נעלם מדף הסוכריות? השף לא רע, מעולה. צריך להרבב את כל הסוכריות, שופכים הכל לקערה אחת. מצוין. עכשיו מוציאים את הגלידה, היא בטוח קפה. אבל איך אני פותחת את הבקבוק? הנה! לא חשבתי על זה. טובלת את זה לתוך הממתקים. איזה יופי יצא! דני תאהוב את זה. אני מרוצה מאוד. עשיתי יצירת מופת. אוי, מיילי המצאת מתכון מעולה לגלידה. לי יש גרסה קלאסית, הגלידה שלי כבר מוכנה. עלה לי רעיון. נחתוך תפוס לשני חצאים. עכשיו נוצאים את התוכן התפוס מהקליפה. מעולה. נשים לקליפת תפוס את הגלידה, נקשט בפופקורן. הנה. אבל חסר פה פרצוף חמוד. ואוזניים. תראו איזה אריה מתוק יצא. דני, בוא תיתו מהר. בתיאבון. וואו, כל הגלידות נראות טעימות. נתחיל בזאת, עם כל הסוכריות. כל כך טעים, אבל לא, הגלידה נפלה. אפילו לא סיימתי. יש לי עוד אחד, ננסה. זה כל כך מגניב. עם פופקורן. כן, זה שילוב מעולה. והגלידה הזו נראית כל כך טעים. בוא ניתום. איזה תענוג. תותים. אהבתי. שף, אתה מנצח. יש! הניצחון שלי. לא היה ספק. 1-0 לטובת השף הגאון. אני כל כך רעב, החלטתי שאתם חייבים להכין לי סנדוויץ'. קדימה, אני בטוח שכולכם תצליחו ותכינו לי את הסנדוויצ'ים הכי טעימים. אוקיי, אני אכין מתוק. קודם נמיס מסיק בקערה. אני לוקחת רק ורוד. עכשיו מוציאים את החברים הכי טובים שלי. מעברים! והם ממיסים את המסיקים בקערה. יופי, אני כל כך אוהבת את זה. מיילי, זה לא בטוח. תלבשי לפחות קסדה. עכשיו זה משהו אחר מתוקה. תודה סבתא, אני כמעט סיימתי. המסטיק כבר נמס. יש לי ופלים. הנה הם. זורקים וישר על הצלחת. עכשיו מסדרים את הוופלים וכל שכבה טובלים במסטיק נמס. זה יהיה כל כך טעים. הסנדוויץ' מוכן? רעיון מעניין, מיילי. אני מגרדת גבינה לצלחות. צריך לצבוע אותה. בשביל זה אשתמש בצבעי מאכל טבעי. ירקות. מברוקולי ירוק. ככה. מעגבניה אדום. הנה. נהדר.
מוציאים לחם, עושים בו חור. שמים את הלחם עם החור על פרוסת לחם שלימה, במרכז שמים גבינה בצבעים שונים. עכשיו אפשר להכניס הכל לטוסטר. ומה זה? אוי, סליחה, לא התכוונתי להפחית אותך, סבתא. אני לא אעשה את זה שוב. צריך לחטוף מלפפון לפרוסות. אחר כך עגבניה גם לפרוסות. הכל אני עושה בעדינות יפה. וגם מסדרים לקנייה. נותקים קטשופ. מכסים בלחמניה. עכשיו מוסיפים לשון מנקניקייה ועיניים מזיתים. יצרנו נחל שלם של סנדוויצ'ים. סבתא, תתפסי. לא, זה נופל אליי. סבתא, קחי, הכל בסדר. תודה. יש לי באמת ציור יפה, גבינה ופרח. וואו, נחש מסנדוויצ'ים. בואו נעריך את הטעם. רגיל. ומה יש כאן? זה כל כך נחמד. יש כאן פרח מגבינה. בואו נדום. וואי, סנדוויץ' עם גבינה, אני אוהב את זה. טעים להפליא. מדהים. ומה זה כאן? ופלים עם סירופ. בוא נדום. טעים. אני אוהב את זה. וואו. זה מסיק. אני אפילו יכול לנפח בועה. סנדוויץ' של אחותי מנצח. באמת אמר את זה, ניצחון, תודה רבה. הפעם אני רוצה רובוט. בסדר, מיילי. אז אני צריכה לקחת תפוז הזה. הוא נותן המון אנרגיה וויטמינים. אני חותכת תפוז, לימון, גם קיבי. איזה יופי. טוב שאני המצאתי את זה. אני בטוחה שמתוקה שלי תאהב את הרעיון שלי. הנה אני סוחטת את המיץ לתוך הסיר. ואחרי זה אני מוסיפה ז'לטין ומערבבת הכל. עכשיו אפשר לשפוך מיץ לתוך הצורה הזו. ואז אני אקבל מרמלדה. העיקר לקרר אותם קצת. כן, סבתא, הנה, ככה. נו, אני אעשה את בעצמי. תודה רבה, קוונטין, ואתה תבשל משהו. יש רעיון, אגב. יש לי המון שוקולד בתרמיל שלי. וגם יש לי רובוט כזה. צריך לשים שוקולד על הרובוט. זה אני יכול לאכול בעצמי. עוד קצת, לכאן ולכאן. אז מה אתם חושבים? סבתא, צירי מדהים, כן? מה השף עושה, אתה רואה? ופריט לכאן? אני רואה שאתם בשוק, ואני עוד לא עשיתי רובוט שלי. אז עוד כמה פריטים ממרציפן. יש כאן ידיים, גם עיניים ורגליים. אתם יודעים מה? אני בחרתי שאני גם אעשה לב בשבילו. אוזניים, ויש כאן חיוך. אז מה אתם חושבים על זה? אני חושב שזה פרפקטו. בראבו, שף. כן, המרמלדות שלי מוכנות. אני שמה הכל על הצלחת ואפשר לטעום. וואו, איזה יופי! לפני הכל אני רוצה לטעום רובוט שוקולד. כן. מה אכלת אהבה? יש כאן כל השוקולדים שאני אוהבת. תודה רבה, אחי. אני לא יכולה לעצור. אני אוכלת הלאה. וואו, יש כאן רובוטים כל כך מגניבים. זה דומה לתפוס. חמוץ. לימון. לא, אני לא יכולה יותר. אני לא רוצה. וואו, מה יש כאן? עוגת רובוט. באמת, אני לא מאמינה למראה עיני שלי.
טעים מאוד, אגב. אבל מנצח קווינטין. יש, אני ניצחתי. עכשיו אני רוצה בית דובשנית. תכינו לי אחד. ככה. אף פעם לא הכנתי כזה. ננסה. מתוקה, כמובן, סבתא תכין. קל מאוד. צריך להתחיל ביצירות הצורה הנכונה. אנחנו צריכים לבנות בית. העיקר לפתוח נכון את כל החלקים כדי להרכיב אחר כך. עכשיו נשים לאפייה. מגוונים את הטמפרטורה הנכונה ומחכים. סבתא, מה המצאת? החלטתי לא להכין ממתקים. הים הנרדש שלי אכלה מספיק. הכין בית בריא מירקות. היא תאריך את הדאגה שלי. ניקח כמה כדורי גבינה קוטג', שמים על הצלחת. עכשיו מורחים עם כף על צלחת. אחר כך שמים ברוקולי, גזר, מלפפונים. מברוקולי יצא קיטור חי חמוד. איזה יופי יצא. בית אמיתי בכפר. יופי, אני גאה בעצמי. מוצאים קרקרים? הם מתאימים לי. טובלים את הקרקרים בנוטלה. היא כל כך בדיקה שבטח תחבר קרקרים ביניהם. בונים בית מזה. הצלחנו. עכשיו נקשט במרשמלו. זה מגניב. עלה לי רעיון. נוסיף קצת אש ממעבר כדי להעמיס את המרשמלו. וואו, זה עצום. הכל יצא מהר. מצוין. משהו השתבש. הבית שלי בוער. איך אתקן את זה? אני רואה שריפה. צריך להציל את ג'ניס. נבנה מדובשנית מכונית. נראה מה יצא. מושלם. שמים על השולחן, מוסיפים קצפת. ג'ניס, תקבלי עזרה. אתם רציניים? קצפת, תעזור. תודה. זהו, הכל בסדר. קיוויתי את השריפה. תודה, שף. אתה הגיבור שלי. אני יודע, מתוקה. המשיך להרכיב את הבית. שמים אותו על עוגת דובשנית. מעולה. עכשיו מתחילים לקשט. נתחיל עם קרם וניל. נוסיף סקיטלס, נקשט בסוכריות צבעוניות. ונגמר עם ציפוי צבעוני. איזה יופי. גם אפשר להוסיף סקיטלס. וגם נקשט את הבית שלנו בסוכריות צבעוניות. אבקה צבעונית, וזהו, איזה יופי. אני מוכן. כולם מוכנים, מעולה. אז הגיע הזמן להראות לג'ינה מה עשינו בשבילה. זה מגניב. ואלה ירקות? בסדר. אבל עם הבית הזה משהו לא בסדר. מוזר. הבית הזה נראה נורא. לא רוצה לאכול אותו. ומה סבתא הכינה לי? בית מירקות? נראה בעיר. טרי. ניתום קצת. זה גועל. שונאת ירקות. ואת בית דובשנית הזה שף הכין לי. זה בדיוק מה שרציתי. בוא ניתום. כאן יש כל כך הרבה דברים טעימים. נתחיל מהדלת. וואו, זה טעים. אני אוהבת את זה מאוד. שף, הניצחון שלך. יוחו, אין דרך אחרת.